זה שמואל, אורח שהגיע ישר ממרומי הכרמל בעקבות המודעה. אני צריכה שאתה לא תסכים עמו בשום עניין. אני מנסה בכל כוחי שהוא לא יכבה לי. מה? למה יהודה יש קריות? בעיניי, יהודה יש קריות היה הראשון שהאמין באמונה שלמה באלוהות של ישו. זהר שמואל, אם אפשר, לטובתך אתה, אל תיפול באהבה לאתליה. הקטטה בינינו לבין הערבים ומוסלמים היא אפיזודה קטנה בהיסטוריה. אבל מה שיש בינינו לבין הנוצרים הוא עניין עמוק ואפל. הוא עתיד להימשך עוד 100 דורות. זהו, הגיע הזמן. הזמן למה? אתה רוצה לנסות לשנות את התפיסה של כל העולם המערבי ביחס ליהודים? מי אתה חושב שאתה? ישו!